מבקשים ממך להוריד את המשקפיים בבקשה, לשים את הסנטר והמצח צמוד, בבקשה. זה ממש... ששני עיניים פתוחות, ואז בעצם לא להתאמץ ולא למצמץ, אני מטשטש את התמונה. מצוין, פנטסטי. עכשיו אומר עליי, אוקיי, אופה, את יכולה להוציא את הראש, לעומת, כך עדיף, יפה מאוד, נפתח עין שמאל לסגור עין ימין, איך את רואה עכשיו? מצוין. לעומת? לא מצוין. נתחיל מהמסך של המספרים הגדולים. אנחנו שמים את זה על הסקאנר, והסקאנר זה מחשב שבעצם, כמו שפעם היו עושים שכפול מפתחות, זה סורק את המסגרת, סורקת את המסגרת כולה, ובעצם בסוף הסיבוב, אחרי שהוא סיים, בסוף הסיבוב בעצם יש לנו את הצורה של המשקפיים, אם אתה יכול לראות פה, יש לנו את הצורה של המשקפיים בתוך המסך. בתוך המסך יש לנו את הצורה של המשקפיים. הצורה הזאת של המשקפיים, בעצם אני מעביר את כל האינפורמציה לאוטומט. האוטומט זה בעצם אבני יהלום, okay, שמלטשים וחותכים את העדשה שלנו.